עכשיו, תראה, תראה מה אומר בני הקלה, אילנה גם תודה לך, היא רוצה לנשום. ותיתן אילנה לשתות בזהירות, ולפני שאתה שותה, נתן לה לשתות, תסתכל עליה ותאמר לה, אשתי, את אשתי. אשתי, את אשתי. לפני שאנחנו ממשיכים בקצת כהנים מהדול, בבקשה. אני רוצה לברך את החתן ואת הכלה, את ההורים המאושרים, שתהיו בריאים ותראו עוד שמחות בעזרת השם לכם ולכנים. ואני רוצה לברך את כל הקהל ואת כל המוזמנים בברכת הכהנים וגם את החתן והאחה שלו, אבל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, לברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונק, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמור את בני ישראל ואני אברכם, וכולכם. אמן ואמן. אבל הדוד, היקר על 120 בזאת השם ישמחו תמיד. ואנחנו שמענו אתכם שרים כל כך יפה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, מה מיוחד בקולו של חתן וקולה של כלה? אז בואו נשמע עכשיו. ערב טוב לכולם. זה היה קולו של חתן. בואו נשמע את קולה של כלה. תודה רבה שבאתם. וזה היה קולה של כלה, מחי כמיים כמובן לזוג שלנו. המיוחד בקולות המיוחדים ששמענו אותם עכשיו. אז אנחנו מסתכלים עליהם ורואים את האושר בעיניים, החיוך על השפתיים, ושמענו עכשיו את הקול השמח והנעים שלהם, הברכה של כולנו לזוג הנפלא הזה, שבעזרת השם יהיו שמחים כמו עכשיו תמיד. אמן. יפה שאילנה, אתה איך שדור כל כך אוהב אותה ודואג לה, אילנה רוצה לתת מתנה לדור טבעת, ודור דווקא דברתי רוצה לתת לו מתנה. כמו שאנחנו מסתכלים על הטבעת ואיפה שאנחנו לא מתחילים לעולם, היא לא מסתיימת, זה מה שאילנה רוצה לומר לך, דור היקר, עכשיו אתם מתחילים את קשר הנישואין בתקווה ובתפילה לריבונו של עולם, שהקשר לא יפסק לעולמים, אמן. איזו טבעת, איזו אהבה, איפה הכפיים שלכם כאן יקר. ולפני שאנחנו שומרים את הקדוש מעלים את זכרה של ירושלים על ראש שמחתנו, הקהל מוכן? הקהל מוכן? אתם מוכנות, זה בטוח. דור, אתה מוכן? מוכן ומזמן, תאמר אחריי. אם אשכח את ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקים, אם לא אזכרכי, אם לא אלא את ירושלים, אבל שמחתי.